שלום, אורות הקודש, בית ריש צדי תת, הקדושה באדם ובישראל. כלומר, חידוש, גם באדם יוכל להיות קדושה. גם בעמוד שינדת, התפשטות אור הקודש באדם. עמוד שין, כישרון הקדושה בישראל, אבל גם באדם. עם ישראל, ממלכת כהנים וגוי קדוש, אמרנו שזה כישרון ישראלי, אבל יכול להיות גוי יוצא דופן שיש בו קדושה. כן, תנא דבליהו המפורסם שמובא בספר עדר היקר, לא, ספר עקבי הצון, במאמר מחשבות, מעיד אני עליי שמיים וארץ, בין איש בין אישה, בין בן זכרה, בין שפחה, בין ישראל בין אוכרי. רוח הקודש שורה עליו לפי מעשיו. אבל זה לא עם ישראל. עם ישראל זה לא לפי מעשיו. עם ישראל זה סגולה נשמתית. הגוי זה לפי מעשיו. אם כן, ראוי היה שכל תוכן של קדושה יילקח מראשית השגתו מכללות האדם. היה ראוי שכל אדם עלי אדמות יהיה קדוש. למה? איך שיהיה קדוש? צלם אלוקים שבאדם. ובאמת בדורות הקדמונים היו אנשים קדושים, בודדים. סימן שזה אפשרי. בספר הכוזרי היו אנשים, היו נביאים שקדמו לאברהם אבינו, משה רבינו. גם הרמח"ל בספר דרך השם, היה ראוי שכל המין האנושי יהיו קדושים, הוא אומר. אבל חטאו, אז עם ישראל. הראוי היה שכל תוכן של קדושה יילקח בראשית השגתו מכללות האדם. אחר כך לעם ישראל יהיה תוספת. אבל זה מתחיל מן האדם. גם כתוב בגמרא. גם האדם. גם גוי שלומד תורה, הרי הוא יקראי מפנינים, מלפני ולפנים. גם גוי שלומד תורה, הוא יקר כמו כהן גדול. אדם. הרמב״ם אומר, הלכות יסודי התורה, זית, א', האל מנבא בני אדם. אבל באיגרת תימן הוא אומר זה תיאורטי, למעשה גוי לא יכול להיות נביא, הוא לא מדריך מגיע למדרגה הזאת. אבל היה ראוי שהרי ההכרה של הקדושה כללית היא, הסברנו לך מה זה קדושה, מה זה קדושה, מה זה קדושה. זה ביסודו לא מושג ישראלי. זה מושג כלל אנושי. מה זה קדושה? דיברנו הרבה. איך מעדנת, את הנפשות,
תוספות קדושה, לא נבדל, קדושת הדומיה, כל הדברים האלה, אין להם צבע דווקא ישראלי. היה ראוי, אבל מה קרה? בתוכן הקישור של אדם עם השם, הוא תוכן שלמעלה מכולם. כל אדם, מה זה קשור איזה עם הוא? הוא בצלם אלוקים, נשמתו היא חלק אלוקם ממעל, אז למה שלא יהיה קדוש? ואחר כך נמשך בלבוש מיוחד ישראלי, ככה היה ראוי. קדושה כלל אנושית ומיוחד, תוספת, צבע מיוחד למשרד. אבל הקלקולים שבעולם כולו גרמו שנשתכח יסוד הקודש מכללות האדם, ידרדרו, נפלו. בבקם על המתחת ראה ויתר גויים, התיר להם שבע מצוות לנוח. שבע מצוות לנוח, גויים לא מסוגלים. אז מה נדבר קדושה? הם לא, הם רוצרים, הם גנבים, הם נואפים. וראה ויתר גויים. אז מה, אז מותר להם לבוא על שבע מצוות לנוח? איפה שמענו חידוש כזה? הרמב"ם פוסק שהם חייבים. בסדר, הם חייבים, אבל אנא לא להיות נאיבי. ונעשה בישראל יצירה חדשה. לא הקדושה הכלל אנושית ועיצוב ישראל מיוחד, אלא יש מאין. קפיצה. ומשום כך צריכה כל מחשבת קודש להימשך ממקור ישראל בראשיתה. אתה רוצה ללמוד קדושה? זה דבר ישראלי. אגב, גם מצוות. גוי ששמר מצוות, צדיק אומות עולם, חסיד אומות עולם, חוץ משבת. רואה? סלם אלוקים שבאללה. אבל אמינו מי שנפלה, לכן אין ברירה, אלא שזה יהיה ישראל. מוסבר בספר אמרנו דרך השם לרמח"ל, הוא אמר רבי יהודה לוי לא מזכיר את זה, הוא אומר מראש סגולה ישראלי, טוב, הוא לא מזכיר את הנפילה. לכן אתה רוצה ללמוד קדושה, אתה לומד קדושה מהתורה, מהמשנה, ממסילת ישרים, לא מ... כן. מה אתה אומר? שתרבונו של עולם שראוי היה להיות ככה, אבל עכשיו זה ככה. כי נפלו. זה פשלה של המין האנושי, לא פשלה של הקדוש ברוך הוא. היה ראוי שנהיה בארץ, חטאנו, גלינו מארצנו. אנחנו לא מיועדים. היה ראוי שאדם יתפרנס בלא צער, אבל במשנה סוף קידושין הוא חטא. מתפרנס בצער, כי בגן עדן הכל נעים, נחמד, חטאנו, עכשיו זה בצער. היה ראוי ונתתי את הארץ לכם לדרום על כוש, וחטאנו ועבדתם מהרה. היה ראוי, כוונה שזה גם יהיה בסוף. אנחנו קלקלנו, הפסדנו, איבדנו. ראה הקדוש ברוך הוא שהעולם לא מתקיים במידת הדין, שיתה במידת הרחמים. אז מה, הוא שינה דעתו? לא, הכל זה סדר הנהגה אלוקית. ראוי שיהיה רק מידת הדין. אבל במצב כזה, טוב, צריך מידת הרחמים, שותפות. כמו שאומר, מסילת ישרים בפרק החמישי,
וסבלנות וכן הלאה ותשובה. ומכל מקום, ישנם גיבורי כוח שהם מוצאים את יסוד העולם, שבשורש נשמתו של אדם הראשון, אדם הראשון, זה לפני החטא, אדם הראשון הוא אבי כל המין האנושי. אותם גיבורי כוח מוצאים את הקדושה הגנוזה שבאדם הראשון, הולכת ומפעמת את ליבו של אדם בכללו. נו מה זה? זה צלם אלוקים שבאדם. אבל אמרנו קודם שנשתכח היסוד. נכון? זה נשתכח. זה נשתכח, ואותם גיבורי כוח מושאים אותו. מושאים מה שנשכח. חיפשו ומצאו. הם רואים את זה. הם רואים את הקדושה הכלל אנושית. ועומק טוב מתקדם אצלם לכל. הם רואים עומק טוב לכל. לכל העמים, לכל האנשים. הם רואים איך קדושת אדם הראשון זורמת בכל המין האנושי. איך הם רואים? הרי זה נשתקע. למין האנושי זה נשתקע, להם לא. זה גנוז, זה עמוק. הם רואים את זה. ואחר כך לוקחים את התמצית של קודש זה, התמצית הכי קדוש, הקדוש שבקדוש, המעולה, הסולת הנקייה של ה... הקדוש הזה, הכלל אנושי, של הקודש הכלל אנושי, ומלבישים אותו את בגדי האות שהתורה במצווה. או, זה בעצם מה שאמרנו בפסקה א', היה ראוי שילקר בראשית השגתו מכללות האדם מאדם הראשון, ואחר כך יהיה נמשר בלבוש יחד ישראלי. אבל זה בלתי אפשרי, כי הם נפלו לגמרי. אבל יש צדיקים עליונים שעדיין רואים את הדגם הראשוני, רואים את הקדושה של אדם הראשון, ולוקחים את הנשמה של קדושת אדם הראשון ומלבישים אותו עם בגדי התורה ומצוות, ומלבישים אותו עם כל הקודש מיוחד שישראל מצאים בו, עד שהם ממשיכים לעצמם גם דביקות אלוקית מפולשת מאורה של תורה ושמחת המצוות מרוב כל. רואים, מבינים, מסבירים שקדושת ישראל של תורה ומצוות היא התמצית המסולת של קדושת המין האנושי. אז מה? אז מה, מה, אז מה, מה לבין זה? מה יוצא לנו מזה? קודם יוצא לנו מזה הכרה, ויחס, והבנה. בית יוצא לנו מזה שבעצם המצוות הם כלל אנושי. ולכן גוי יכול לשמור מצוות. רמב"ם מביא, בהלכות מלכים, ויש השכר. אומר הרמב"ם, גוי ששומר שבמצוות מנועה, מחרדת, מהסברה, הוא לא חסיד אומות עולם, אלא צדיק אומות עולם. שומר שבמצוות מנועה, כי השם ציווה חסיד אומות עולם. חסידות, דביקות. אבל הוא מביא שגם את המצוות יכול לשמוע. יש לו שכר, לא שכר מצווה ועושה, אלא שכר אינו מצווה ועושה. כי זה התמצית. נפקמינה. להראות
יש המצוות. אומרים, איך עושים להרוס את המשפחה? זה נגד התורה. זה לא רק נגד התורה. זה נגד האדם הראשון. כי הם טוענים ככה, הם אנשים אוניברסליים, הומניסטיים. נגד האדם הראשון. כאילו כתבתי מאמר. האדם הראשון התחתן עם אישה. לפני האדם הראשון ראו את הפקרות, בלגן. האדם הראשון, אישה. אחת. נאמן. עצם השרי ושרי, לזאת יקרה אישה, גימי איש לו ככה זאת. זה האדם הראשון. אל תגרור אותנו מלפני האדם הראשון. כתבתי. צריך להתעדכן מדי פעם. להיות מודרני. מודרני. לא אדם שהופיע, אדם פירי אדם לפני 2 מיליון שנה. מודרני. חדשותי. ניו. כותבים ניו עם עיגול. וכזה שפיצים. תחושת האדם הראשון. אז יש... יש צד כזה. האדם תמצית הוא, תמצית הכל הוא. שייך הוא לכל. איך אפשר שהוא להיפעל על הכל? עם ישראל תמצית המין האנושי, והמין האנושי תמצית ההוויה. ולכן הוא פועל על הכל. מה זה על הכל? על הכל. על בעלי חיים. על הצומח. על הדומם. אחר כך יש פרק. שין א', התפשטות אור הקודש באדם. ובסוף הפסקה הראשונה, הופעת אור הקודש גם על כל קנייניו, על כל מה שמשתמש בהם, מקלו חמורו וכל אשר לו. מי? האדם. הוא מקרין על חמורו. חמורו של פנחס בן יאיר. הוא מקרין על מקלו של אלישע הנביא. האדם. טוב, אבל רבי פנחס בן יאיר, אלישע, זה לא אדם, זה אדם ישראל, נכון. אבל עקרונית, זה גם יכול להיות אצל האדם. הוא מוקרן מן הכל והוא מקרין על הכל. ואומה שדבקותה וחיי כל הוא כל תוכנה, כי עם יש לו תוכן פרטי, לדאוג לאזרחיו וכל מיני דברים, וגם תוכן כלל אנושי, פנימי, עליון וכו'. שני מגמות. הטבה כלל עולמית של הצדק והיושר האלוקי, והטבה תועלתנית, אישית, לאומית, אגואיסטית. אבל עם ישראל רק תחתית כלל אנושית, רק תחתית. ומה שדבקותה בחיי כל הוא כל תוכנה, ואוכות חיים ממלוא כל נובעים הם. אוכות חייה ממלוא כל נובעים הם. איך לא את כל יעלו? גם אדם רגיל הוא מעלה את הכל. האדם תמצית הכל. איך אפשר לשאיפה על הכל? וקל וחומר הוא מה שעניינה זה חיי הכל. ודאי פועלת על הכל. גם אדם פועל על הכל.
עם ישראל פועל על הכל בריבוע. מי הם שמוע תשמעו כך וכך. את העולמים ימלאו אורה. ויאמר אלוקים יאור. ויאור. עוד לא. ויאור קטן. האור גנוז לצדיקים. ימלאו את העולם האור. את האצילות ירחיבו. את הבריאה יפרנסו בר נצל. את היצירה בזוהר הבריאה. את העשייה בגובה של היצירה בעולמים, באדם, בכל נשמה. שמחה וחדווה. שמחת מצווה ואור תורה נחלת יעקב תמיד עולה בגאון. עולמות, עולמים, ארבע עולמים. עולמה, עולמות הביאה, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. לא רק מעלים את מקלו וחמורו, אלא מעלים את העולמות העליונים. הכל לכבודי ברטיב יצרתי בפסיטיב. פסוק מובא בסוף פרק אבות. לכבודי עולם הצילות. ברטיב יצרתי בפסיטיב. ארבע עולמות. הוא גם מעלה את העולמות העליונים. נפש החיים פרק, שער א' פרק א'. לא אמר אדם מישראל מי אני אדל וחדל, מה אני מועיל בעולם? לא. מעלה כל העולמים. את כל העולמים ימלאו אורה. העולמות העליונים. מביא שם פסוקים. צור יליתך תשי, וכנגד זה אל תקרא בנייך אל הבונאי. בונה עולמים. רוכב שמיים. בעזרך, וגבתו שחקים בעזרך. את האצילות יחיבו, יגדילו את עולם האצילות. עולם האצילות, עולם התורה, ואת הבריאה יפרנסו באור הנאצל מן האצילות לתוך הבריאה, ואת היצירה בזוהר של הבריאה שזורם ביצירה, ואת העשייה בנוגהה של היצירה. הוא פועל האדם, את העולמים ימלאו אורה. בעולמים ובאדם, בכל נשמה, שמחה וחדווה, שמחת מצווה ואור תורה. נחלת יעקב אביך תמיד עולה בגאון. האומה שיונקת מן הכל. הוא משפיע על הכל. כי בעצם זה סגולה של האדם. אדם הוא תמצית ההוויה. אדם לא יהודי, אדם, אדם. ואנחנו תמצית האדם. אנחנו יונקים את כל ההוויה ומקרינים על כל ההוויה. איך האדם הוא תמצית ההוויה? פרא אדם. תראה ספרי היסטוריה. בסדר. ככה זה לצערנו עכשיו. אבל הצדיקים העליונים, יסודי עולם, הם רואים את האדם כמו שהוא, ואז הם רואים את עם ישראל כמו שהוא בפניותו. הסגולה הישראלית לפעול על הכל, רומם את הכל, יונקת מהסגולה הכלל אנושית. ומה שהיא יונקת מן הכל, ממקור הכל, ממה שהוא למעלה מן הכל, היא מנצחת את הכל, כובשת כשהיא נכבשת.
מנצחת כשהיא מנוצחת, מקובצת היא בפיזורה ומושלת בשיעבודה. גם שאנחנו בגלות, המר ונמהר, אנחנו ממשיכים לנהל את כל המין האנושי, את כל הדורות שהיו ויהיו, את כל העולם ואת כל העולמים. מכוח קדושת האדם, הקדושה באדם ובישראל. קדושת ישראל זה קדושת האדם המועצמת. הקודש זה לא דבר סטטי, מת. הקודש הוא פועל. כרך ב', כרך א', חוכמת הקודש הפועלת. אתה חושב שהקודש זה חלום נרדם? לא נכון. עמוד שינחת, ישות הקודש בקטנות הדעת מונח ערס פנימי שנדמה על ידו שכל הנתקה מן החול אל הקודש. אתה עוזב את ה... לא יודע מה, המקצוע שלך לבנות, ואתה הולך ללמוד תורה. הנתקה מן החול הקודש היא דחייה מישות אל הפסיעות. הקודש זה סתם דברת. ואף על פי שההודעה החיצונית מנגדת זה מצד קבלת האמונה שמסדת כל כושל גם ישראל בקטנות. כלומר, אם אתה שואל סתם יהודי, מה יותר חשוב? קודש או חול? קודש! מה יותר חשוב? ללמוד תורה או לעבוד? ללמוד תורה! אבל בפועל, הוא לא עושה. זה רק הצהרה אמונית, סטייטמנט. בכל זאת, הוא לא מאמין מה שהוא אומר. בעצמיותה של ההכרה חסר זה היסוד המאיר, שמזהיר, מכניס זוהר את נשמת האדם בתוכיותה שעל ידו הנשמה תבואה כולה בקרה עליונה, שכל הנתקה מן החול אל הקודש היא בריחה מחורבן ואפסיות. החול זה חורבן ואפסיות אל היישוב המילוי הישות הכבירה והאיתנה אל חיי החיים ועוצם מקוריותם הזורמת והזרמת שפעתם ההומייה מלאה מנוחה, המנוחה והאור. סיימנו את הפסקה הזאת. יש דוגמה לגוי שצריך להיות גיבור כוח כזה ש... כן, הנרש כל הוא ממרא, בלברית אברהם, וגם היו נביאים שקדמו, פלג, ראו, נביאים, נוער, היו. אתה שואל בדורות האחרונים, אני לא יודע, חסידי אומות העולם, צדיקי אומות העולם, חפש ביד ושם, אני לא יודע. בדורות הקדמונים היו הרבה. ביקש משה רבינו שלא תשרה שכינה באומות העולם. מה הוא? אגואיסט? לא, אצלם זה משתבש. תשרה אצלנו מתוך אליהם כישרון. כישרון הקדושה בישראל. דיברנו על האדם, עכשיו ישראל. הקדושה העליונה.
שיסוד הצדקות המופלגה הרוחנית היא כישרון גאוני מוטבע ביסוד החיים ושורשי הנשמה. כלומר, זה סגולי, זה נשמתי, זה מולד, זה תכונה פנימית עצמית, הקדושה העליונה. יש גם קדושה לא עליונה. כישרון הקדושה ישראל. הכישרון הקדושה בישראל, פרק הבא, התפשטות אור הקודש באדם. זה לא אותו דבר, אור הקודש בקדושה. אור קודש יש, ברוך השם יש אור. אבל הקדושה העליונה, לא רק, זה קדוש, זה קדוש. שהיא יסוד הצדקות המופלגה הרוחנית. מתוך צדקות עליונה, שגם צדקות פשוטה, כמו שאמרנו, צדיקומות העולם, יד ושם, טוב מאוד. היא כישרון גאוני. גאוני לא במובן הגאון מבין, גאוני במובן פנימי, עצמי. היא כישרון, נטייה מולדת, פנימית עצמית, מוטבע ביסוד החיים ושורשי הנשמה. של האומה הישראלית. ממלכת כהנים וגוי קדוש, עצמי. ככה נבראים. אז איפה הבחירה החופשית? מובן שיש מקום לרצון החופשי לפתח את הכישרון הזה, וגם לטשטשו, אבל ביסודו הוא כישרון, ולא רק רצון פשוט. זה סגולה. זה מהות. כמו שאדם יש לו סגולה, כישרון למוזיקה. אפשר לפתח, אפשר להתכחש. אבל זה מוטבע. בעומק האישיות, הקדושה העליונה. ככה נוצרנו, ככה נבראנו. גם המין האנושי, זה ראינו קודם. אלא המין האנושי זה הלך לאיבוד. וגם כשזה במין האנושי אצלנו, זה בדרגה יותר עליונה, מהות יותר עליונה. אבל גם מה שיש שם הלך לאיבוד. זה קדושי עליון, הם רואים עדיין מה שיש במין האנושי. ומבינים שהקדושה הישראלית היא תמצית מה שיש במין האנושי. אצלנו זה מלידה. אשר בחר בא מכל עולמים ונתן לתורתו. הצדיקים הגדולים, גוני המוסר וגוני הקדושה הם דרושים לעולם. הרבה יותר מהדרישה של כל בעלי החוכמות היפות והעליונות כתכונה אסטרונומיה ופילוסופיה שירה ועוד. ודאי שכולם נצרכים. הוא לא אמר הם לא נצרכים. אלא הצדיקים נדרשים הרבה יותר. ודאי פילוסופים וחכמים מועילים הרבה למין האנושי, יישר כוח. אבל תלמידי חכמים וצדיקים עליונים וקדושים זה הרבה הרבה יותר חיוני לעולם. קודם ראינו פרק הקודם, פועל על העולם, נפעל מן העולם ופועל על העולם. הוא אומר זה נצרך על פני כדור הארץ. חייבים להיות אנשים כאלה. לא כולם יכולים להיות, אבל חייבים להיות כאלה. דרושים לעולם, לא רק לעם ישראל, לעולם. היש בעץ, צדיק שמגן על דורו כמו עץ. יש תכונה פנימית. יש תכונה מיוחדת לכנסת ישראל.
לגדל בתוך הצדיקים את עני עולם. בגלל הקדושה הזאת המובנית בעם ישראל, עם ישראל מגדל את עני עולם. הרבה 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 הרבה. גם אצל הגויים יש, כמו שאמרנו, מידני עלי שמיים וארץ. הצדקות במרומי חסידותה תוכל לצאת אל הפועל בשכלולה רק על פי הכרה של האחדות האלוקית וטהרתה. שמע ישראל השם אלוקינו כן, השם אחד. בגלל שעם ישראל מאמין ששמע ישראל אלוקינו כן, השם אחד, הוא מצליח להוציא מתוכו כל כך הרבה צדיקים את עני עולם. כי מי שלא מאמין שהשם אלוקינו השם אחד, הוא ניצב בפני עולם קרוע, אדם קרוע בעולם קרוע. יש כוח כזה, יש כוח כזה, יש אל כזה, יש אל כזה, יש עיסוק כזה, יש עיסוק כזה, ויש גם עיסוק באל גם. הוא גם לאומי, הוא גם דתי, הוא גם עובד, הוא גם, הוא גם, הוא גם, הוא גם, הוא גם דתי. אנחנו אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אין עוד מלבדו, אין שום דבר אחר חוץ מריבונו של עולם. מכיוון שאין שום דבר אחר, אז העולם זקוק, פסקה קודמת, לבעלי, לגאוני מוסר וגאוני קדושה, יותר מכל מיני פילוסופים ואנשי מדע ושירה. כי הם מביאים ברכה לכל, בגלל ואיך צומחים מתוכנו, מתוך אמונת הייחוד. אם אין אמונת ייחוד, מתפזרים. אך לא מתפזרים. פסקה הקודמת, מקובצת היא בפיזורה, מושלת בשעבודה. ודעת עליון הזו, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, יסוד חיי האומה היא. אצל עמים האחרים יש גם, יש גם גויים שמאמינים באחדות האל, המוסלמים, אין ייחוד כייחוד, המוסלמים, גם הנוצרים, שיתוף. יש אל אחד ועוד משהו, לא בודיסטים עם אלף אלים, אבל זה לא יסוד חיי האומה. זה אחד מן הדברים באומה, השם אחד. יש עוד דברים, יש עוד דברים חשובים בעולם. לכן הם לא מוצאים כל כך הרבה גאוני מוסר וגאוני קדושה, כי הם צריכים להוציא עוד אנשים. אבל אנחנו אומרים שיסודים הם נצרכים הכי הרבה. אז מה יהיה? מי יהיה נגר? בסדר, כל המין האנושי וזה משלימים אחד את השני. אז מי שקרוע בנטיות שונות, הוא לא יכול להיות גאון המוסר, גאון הקדושה. הוא קצת, קצת קדושה, קצת מוסר, עוד דברים אחרים. אבל אם אנחנו מבינים שזה יסוד חיי האומה, ועל כן היא מוכשרה מהאומה לגידול כישרון זה. איזה כישרון? כישרון הקדושה בישראל. ואמרה כולם צדיקים, רואים להיות צדיקים, בסוף יהיו צדיקים. רמב"ם בסוף ילכות מלכים,
כל עם ישראל יהיו חכמים גדולים ולמדו את כל העולם. לעולם יבשו ארץ. כל כדור הארץ. זו תכונתנו הפנימית. זה אושרין. הוא לא כתוב פה, הוא מדבר פה על האושר. כל מות אחרים הוא מדבר שזה האושר. טוב, אנחנו מבינים. מי שמוציא את הכל מן הכוח אל הפועל, הוא מאושר. מה זה האושר? כל יום יוצא לאור ספר באמריקה, האושר. עם איש ואישה שבוהים אל המרחב הירוק. מה האושר? אשרינו. מה טוב חלקנו? מה נעים גורלנו? מה יפה ירושתנו? מולד, סגולה. אשרינו שאנחנו משכימים ומעריבים בתי כנסיות, בתי מדרשות, אומרים פעמיים, כל יום, באהבה. שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד. זה הרגע הכי מאושר בחיים. ועוד פעם שלישית לפני שעוברים לשאול. אבל זה לא מדאורייתא. זה האושר. מה זה מאושר? מי שנפגש עם טבעו הוא מאושר. זה טבענו. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אשרינו מה טוב חלקנו. מניין לי החידוש הזה? שזה האושר הגדול שבאדם. נאמר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ספר התניא. קושיא, לא צריך ספר התניא, זה כתוב בסידור. אני יודע שזה כתוב בסידור, אבל אף אחד לא שם לב שזה מה שכתוב בסידור. עכשיו זה כתוב בסידור, אני לא צריך ספר התניא, אני כבר לא חלטתי. לקחת ועכשיו אתה... לא, סתם. זה האושר הגדול, הוא אומר, הנה זה כתוב בסידור, ולא שמתם לב. אומרים את זה כל יום, ולא שמים לב מה אומרים. טוב, זה יסוד האומה, האחדות האלוקית, שמע ישראל. טוב, עד כאן. כן. נוח הוא אדם כללי, אבל נוח הוא כבר אחרי המבול ואחרי הקטסטרופות. אבל נוח, 10 דורות מנוח עד אברהם. כלומר, נוח כבר לא היה יכול להוליד שכל המין האנושי יהיו צדיקים וגדולים. אז צריך לצמצם מנוח עד אברהם. כל המין הרשים, כל 10 דורות בשביל נוח. זה פרקי אבות, פרק 5. כל בשביל נוח אחד. אברהם אבינו אחד. טוב, אז למדנו כמה דברים. מה זה כמה דברים? שני דפים, שני עמודים. אתם דיבורי כוח הרב עם אומות העולם? מה? אותם גיבורי כוח שרואים את נשמת מה שהיה צריך להיות קודם ישראל ומאומות העולם, וזה גם כן. חכמים ישראל. הוא שאל אם יש כאלה, לא יודע. חסידי אומות העולם. יש חסידי אומות העולם. שואל, התופעה הזאת מופיעת גם בתלמידי חכמים בישראל? שבע. שלכאורה הולכים ל... זה רק יחידי יחידים, זה רק הרב קור. אחרים לא. הם לא מדברים על דברים כלל אנשים. יש שמדברים נגד, יש שלא מדברים בכלל. אבל כל כך, זה... אגב, הכותרת
היא מהנזיר. התבשלות אור הקודש בפרק הבא באדם. בכל הפסקה לא כתוב האדם. והוא כתב האדם. הוא הבין שזה אדם. איך הוא הבין? כי הוא מגיבורי כוח. כי זה לא כתוב שם אדם. טוב. ואם אתם רוצים לדעת את זה, שיעור הבא. שיעור הזה חינם, שיעור הבא. בצשת. Thank you.